אנחנו היום נסכם קצת את פרשת שבוע שעבר בקשר לנושא של נקמה. כתוב ככה: ונתת נפש תחת נפש, עין תחת עין, שן תחת שן, יד תחת יד, רגל תחת רגל, כביע תחת כביע, פצע תחת פצע, חבורה תחת חבורה. אף על פי שהמסורת שלנו היא שזה לא כפשוטו, אלא זה דין תשלומים, כמה אדם ירד ערכו על ידי שהפסיד את השן, או הפסיד את היד, או צער, בושת, יש חמש דברים שכל חובל היה משלם אותם, יש תשלומים, נתון גם הלשון, מורה שזה תשלומים, אבל עצם הדבר שכתוב בלשון הזה, עין תחת עין, שן תחת שן, זה בא ללמד אותנו, דבר באמת היה צריך לסמא את עינו שלא כרעין, רק התורה חסה עליו, וחיבה אותו רק בתשלומים. למה? זה בא ללמד כי כפועל אדם משולם לו, ואמרו בגמרא ברכות, גדולה נקמה שניתנה בין שתי אותיות, כן נקמות השם. למה? הדבר מלמד שהעולם הוא לא הפקר, יש דין ויש דיין. ממה התפעל יתרו, פרשת יתרו, כתוב שם, אתה ידעת כי השם הוא גדול מכל האלוהים, כי בדבר שזד עליהם. ההפקר זה לא... העולם הוא לא הפקר. מצרים זרקו את הילדים ליאור, הם טבעו במים. על כל דבר על אדם ייתן דין וחשבון, ולכן כתוב בתהילים מ"ח, י"א, ישמח צדיק כי חזה נקם, פעמיו ילחץ בדם הרשע. ויאמר אדם מכפיל הצדיק, אך יש אלוקים שופטים בארץ. אנחנו רואים, בבריאה יש נקמה. רב חצק לב משתן היה אומר, יושב פונוביץ', שכשאדם מורד לאדמה, כשגמר את החיים שלו, והיה אם היה צדיק, אז הוא הקרין טוב לעולם, אז האדמה מלטפת אותו, הרימה מנשקת אותו. והיה אם היה רשע, אדמה נוגסת בו, הרימה נושכת אותו, עוקצת אותו. זאת אומרת, הבריאה כולה בריאה נקמה. לכן יש תאוות נקמה באדם. כתוב במסילת ישרים על כיבוש לא תיקום ולא תיטור. הנקימה קשה מאוד שלי שימלט מן הלב ותל של בני אדם, כי אדם מרגיש מאוד בלבנותיו ומצטער צער גדול, והנקמה לו מתוקה מדבש, כי מנוחתו לבדו. על כן הוא מדביר שזו עבודה קשה להתגבר על יצר הנקמה, אבל אם נסתכל טוב נראה דבר מפליא. אצל עם ישראל אין תכונת הנקמה כמעט. הם לא מסוגלים לנקום. אנחנו אומרים השם יקום דמו. אנחנו לא שואפים כל כך לנקמה. אף עוד מי שכתוב לעשות נקמה בגויים, תוכחות ועלומים, נשום לכם וזיקים ולעודם לחבר הזה. לעשות במשפט כתוב, אתה ולכל חסידיו. בכל זאת אנחנו רואים שנקמה היא לא המצווה שלנו. אחרי השואה, כשניתנה רשות לאסירים באושוויץ יום אחד לנקום בשוויהם, אף אחד לא נהרג. קיבלו מכות ולא יותר, לא יכלו לנקום. היה לי גוסלבי, ראה אותם, צעק עליהם, אני שונא אותם ביהודים, אפילו לנקום אותם ביהודים, זה נכון. אנחנו, נקמה, גם אותי שאלו פעם, אני לימדתי הרבה פעמים, גויים מגרמניה שבאו ללמוד אצלי, ישיבה במצוות בן נוח, שאלו אותי, איך אני יכול ללמד אותם, אולי הוריהם הם שהרגו את המשפחה שלי. אמרתי להם, זו הנקמה האמיתית שלי, שהם צריכים אותי, הם באים אליי, אז גרתי במאה שערים, שהם באים ללמודי במאה שערים, אותם גויים מגרמניה, שהם צריכים ללמוד מאיתנו, זה בשביל הנקמה מספקת. אבל אנחנו ננסה קצת להבין פה כמה דברים. אני רוצה ללמד את הסיפור של שבוע שעבר, אני חושב שצריך ללמוד אותו היטב. שבוע שעבר קרה אסון. מכונית, אוטובוס מלא ילדים התנגש עם משאית. למזלנו, משמיים היה סייעתא דשמיא שזה לא היה משאית יהודית. אני זוכר שהאינתיפאדה הראשונה לפני 22 שנה, 24 שנה, האינתיפאדה הראשונה, כן, למחרת. פרצה כשהייתה תאונת דרכים ונהרגו כמה ערבים. התאונה הייתה יחד עם רכב יהודי כנגד זה. פה היה משאית ערבית, אוטובוס ערבי, ומבחינה הזאת ניצלנו מאינתיפאדה חדשה שהכל היא מנוקז, כל השנאה של הגויים אלינו.
יש כאן כמה נקודות שצריך ללמוד אותן. דבר ראשון, הניצול של הנבזי של הערבים, שאמרו שהיהודים לא נתנו לה, לא עזרו להם, אז בשעה שפינו אותם לבית החולים יהודים, והם טיפלו בהם כמו שהם טיפלו בכל נפגע יהודי אחר, והם ניצלו את זה להסית ולפשוט לעורר שנאה. התקשורת הפלסטינאית השתמשה בזה ממש לשפוך שמן על מדורת השנאה שיש להם. אמנם אחר כך באיזשהו, כנראה באיזשהו דרך מסוימת, צעקו עליהם, אבל הם נצלו בצורה מסתרת, אבל את האש של האהבה שהם עשו על העניין הזה, היה דבר בולט מאוד לעין. כפיות טובה שלהם, זה נורא, הגוי כפיות טובה, יהודי הם לשון הודיה, מלשון מודה ומכיר תודה. אנחנו נצטווינו בתורה, לא תתאר מצרי כי גיגר היית בארצו, זרקו את הילדים שלנו לים, ישיבדו אותנו במצרים, אבל סוף סוף גם נתנו לנו מחסה, שימשו לנו עשה למשפת, רק אנחנו זוכים בזה, חייבים לזכור להם בזה, אל תתאר מצרי. הם נמצאים פה, ניזונים מכל התועלת של עם ישראל בארץ ישראל, והם כפויי טובה, זה דבר אחד. דבר שני, חשוב מאוד להבין שהשנאה הזאת היא לתועלתנו. כתוב, כשאליעזר רצה שביתו תינשא ליצחק, אמר לו אברהם אבינו, אתה ארור ובני ברוך, ואין ארור מדבק בברוך. לא אמר אין ברוך מדבק בארור, ארוך טועה ומדבק גם בארורים. יש בעבודותינו הרבים גם נישואי תערובת מצד היהודים עם הערבים. מי מונע את כל זה? השנאה הגדולה. החומה, איך אמר מאיר שפירא? מאיר שפירא אמר, כשהיהודי לא עושה קידוש שבו יעשה הבדלה, אם אנחנו שוכחים את הייחוד היהודי שלנו שאסור לנו להתבולל בעמים, כי אנחנו צריכים להישאר סמל ודוגמה לאומות העולם, המורים שלהם, אם אנחנו היינו מתבוללים חלילה, אז העולם היה מאבד את המורים, את הייחוד היהודי שזה צריך להיות סמל ודוגמה ומפת להם, אז זה היה עבודן לעולם. אבל היהודי שוכח לפעמים את המציאות הזאת, ואז הקדוש ברוך הוא מזכיר לו על ידי שנאת הגויים. רש"י כבר אומר באחד הספרים שלו, שאנחנו נודה את הקדוש ברוך הוא, הודיה מיוחדת על השנאה הזאת, כיוון שזה היא ששימרה אותנו בעולם, האנטישמיות. גם פה השנאה הבלתי מובנת של הערבים היא מצד אחד כפיות טובה, ומצד שני זה גם הצלה לנו, שאנחנו נזכור את העם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. ולא כמו שחשבה הציונות, שהתמילה הציונות בגלל לא עם לבדד ישכון. לא עם לבדד ישכון, זה הציונות, זה טעות. זה הוא מראה לנו את העניין הזה. אבל אנחנו צריכים גם להתייחס לעוד כמה נקודות. ראשית כל, אנחנו רואים מה שהרשעות שלהם במטח גרדים בשבת היה אותם יריות של גרד לכיוון ביישובי הדרום. ברוך השם, כנראה לא היה נפגעים, אבל זה עוד פעם מלמד אותנו על החסד של אלוקים, שהקדוש ברוך הוא מצד אחד שומר עלינו, מצד שני מדקדק אותנו, כדי שנחזור בתשובה ונבין שיש כאן קריאה אלוקית. מצד אחד, קודם כל אומר, אני שומר עליכם, אני אבא שמרחם עליכם, אבל מצד שני אבא נותן גם מכות כשילד הוא רע והילד לא מבין מה שצריך לעשות. זה גם כן נקודה. עכשיו אני רוצה רק להתייחס לעוד נקודה אחת. אחרי שדיברנו על נושא הנקמה, שעם ישראל מתקשה מאוד בנקמה. הכתבים עצמאים שליוו את ישראל במלחמתיה, והרבה מלחמות עברנו בהבנותינו הרבים. אנחנו צריכים לעבור כמה וכמה מלחמות משמיים סביבו שנצטרך לעבור כל מיני מלחמות. מה ראו הכתבים? הכתבים ראו שהיהודי, חייל היהודי לא משתולל, לא מתעלל בציבור הנכבש, לא, כמעט ולא נוגע בשלל, לא שמח, או כמו שצבאות זרים שכובשים את האויב, משתוללים לא בשמחה. מתאכזרים לחיילים שנפלו לידם, כי היהודי עושה את זה כמי שרושד, כמו שמי שרק מבצע פקודה ותו לא. זה המעלה הגדולה של עם ישראל, זה צריך להתקיים ולהודות לקדוש ברוך הוא
ישראל רחמנים הם, אבל אנחנו צריכים מצד השעת לראות ככה. האם היה שאלה ששאלו אותי, כשהתפרסם הדבר שתשעה פלסטינאים נהרגו, היה מי ששמח לעד? האם זה נושא שמותר לנו או לא, לשמח לעד או לא? אמנם, צד אחד כתוב שבזמן מלחמה, והם עושים איתנו מלחמה כל הזמן, הטוב שבגויים הרוג. לכאורה, גם פה, הילדים האלה, מי יודע כמה מכבדים היו צומחים מהם אם היו גדלים, אבל הקדוש ברוך הוא זה לא ככה. הקדוש ברוך הוא מסתכל אחרת על העולם. כשישמעאל היה צמא למים בעקבות מחלתו, ונגמרו המים בענות של אמו, כי שמע השם בקול הנער, הקדוש ברוך הוא שמע בקולו של ישמעאל. אמרו מלאכי השבת לפני הקדוש ברוך הוא, אדם זה שיתעלל בבניך, יגרום להם מוות וצמא, מה שחז"ל מספרים שכשהם עברו על אוהלי הערבים, הערבים נתנו להם מלוכים שיצמאו יותר, ואחר כך נתנו להם נדות עם רוח ולא נדות עם לשתייה, כדי לגרום להם מוות של סבל, של צמאון. מה עם הקדוש ברוך הוא? אשר הוא שם, עכשיו, מה הוא? הילדים הקטנים האלה לא חטאו עדיין. אמנם יש לחשוש מאוד, שיגדלו הם יצטרפו אל אחיהם המרושעים והרשעים, אבל כרגע הקדוש ברוך הוא אומר לא, מסתכלים על ילד קטן, וזה מה שקורה אצל הילד צה"ל, לא במקום הנכון. במלחמת לבנון הראשונה היו ילדים RPG שירו על החיילים, והחיילים לא הגיבו בגלל שהם היו ילדים, זה לא נכון. בשעה שמסכנים, כן. שעה שלא מסכנים, זה לא. אז יש מקום כזה, ועוד דבר יש. הנקודה הזאת, האם לשמוח או לא לשמוח, אני רוצה להתייחס לנושא הזה. מצד אחד, כשהאויב נופל, אז אנחנו, האויב כשנופל, אז אנחנו שמחים, יש שירת הים. מצד שני, כשהמלאכים רוצים להגיד שירת הים, שירה על המפולת של מצרים, כזה בפרום, במסי ידי טובים בים, אנחנו אומרים שירה, ואנחנו לדורות גם כן נוהגים מזה. לא אומרים הלל השלם בשביל של פסח, ולכן כל אחד לא רואה את אחת הסיבות שלא אומרים הלל השלם, בגלל שבשביל של פסח אנחנו אומרים, אנחנו מצטערים במעשייתם של הקדוש ברוך הוא. מצד אחד אמרנו שירה להצלה, מצד שני אנחנו גם מצטערים על אובדן האויב, כיוון שהיינו רוצים שכל העולם כולו יהיה צדיקים, יהיה עובדי השם ולא יצטרכו שום דבר לפגוע בהם. גם אנחנו עוסקים עכשיו בפרשת מחיית עמלק. אנחנו דיברנו על זה, שמחיית עמלק יש לה משמעות כפולה. יש מחיית עמלק פיזית כשאין ברירה, צריך לסלק את הראשי מן העולם. אם היו משמידים את איתקו בתור ילד, אז היה נמנע אסון עולמי, שמה שהיה 60 מיליון הרוגים היו במלחמת העולם השנייה. לא רק יהודים נפגעו, גם הרבה מאוד מאומות עולם. אבל יש עניין אחר גם כן כאן. זה מצד אחד פיזית, אבל מצד שני יש את עמלקיות. כמו שהרמב"ם אומר, וזה אנחנו צריכים תמיד לזכור, שהרמב"ם אומר שעמלק, או שבע עממים שהיה צריך למחות אותם, אילו קיבלו על עצמם שבע מצוות לנוח ונכנעו לישראל, לא היה צריך להרוג אותם. וזה מה שהשאיפות האמיתיות שלנו. השאיפות האמיתיות שלנו זה למחות את העמלקיות, את הרשות מן העולם. ניתנו חטאים ולא חוטאים, זה עיקר השאיפה של היהודי. אפילו כלפי אומות העולם, ולכן, שאפילו כשקורה אסון לאויבים, תלוי ככה. אם זה בזמן מלחמה, אני חושב שזה עומק הפירוש כאן, הגמרא במסכת מגילה דף ט"ז. הגמרא מספרת ככה, כשבא המן להוביל את מרדכי על הסוס, אמר לו, אני לא יכול לרכוב על הסוס. עד למה? אני צריך להסתפר, זה לא כבוד למגדי המלכות. ואסתר ברוח הקודש כבר סגרה את כל המחצאות, את כל הספרים, עד שהמן היה בעצמו צריך גם לספר אותו וגם ללחוץ אותו. וכשהוא היה צריך לעלות על הסוס, אמר, אין לי כוח לעלות על הסוס, אני צם, אני בתוך התענית. אז המן התכופף. ושיעלה על גבו מהגב של האמן יעלה על הסוס. כשהוא עלה על הסוס, בעד בו. בעד באמן. אמר לו אמן, לא כתוב לכם בנפול לא יבחר, תשמח. אמר לו, אנא מילי בישראל, זה אמר לי, אוהב יהודי, אבל לכם כתוב, ואתה לא נותן אותי ברוך. אז פה נכון שאלה מה שאמרנו,
מעשה ידי טובים ביום תמיד הקדוש ברוך הוא, ללמד אותנו לרחם גם על האויב, מה אומר לו כאן, אבל זה לא ככה. בשעת מלחמה, בשעת מאבק, כדי להשפיל את האויב, כדי שהאויב ידע את מקומו, זאת גדולה נקמה בזמן שצריך, אם אומר בשעתה היא גדולה, כתוב כן נקמות השם, גדולה נקמה שניתנה בין שתי שמות, כן נקמות השם, בזמנו, בזמן מלחמה, הנקמה חשובה. היה לנו בהיסטוריה הרבה פעולות תגמול, כדי להטיל פחד ואימה על האויב, לפי הגמרא הזאת יש מקום מאוד, וזה אנחנו רוצים לומר. בצד אחד כתוב בתורה, רחמנות, עין תחת עין, תסתפק בתשלום, עונש של תשלומים, כשאדם יפצה את הניזוק. אבל התורה כותבת בלשון של נקמה, צריך היה להיות באמת עין תחת עין, כדי ללמד את הרשעים דרך שלא לעשות יותר. וזה חשוב שאנחנו נלמד את הפרופורציות הנכונות, זה לא קל, מצד אחד לכאוב גם על אובדנו של אויב, בגלל שזה מעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא, ומצד שני לשמוח בנפילתו, שאנחנו רואים, כמו שקראנו את הפסוקים מתהילים, אשר יאמר, אך אלוהי יש אלוקים שופטים בארץ, כדי שיש דין ויש דיין. זהו הסיכום של מה שלמדנו בפרשת השבוע, אבל אולי רק נוסיף מילה אחת. איפה אנחנו יודעים באמת שזה עין תחת עין זה תשלום? ולכאורה, פרשנות שלא לא, לא פשוטה כל כך. אני יודע ש... נדמה לי זה היה ריגן, או אחד מהנשיאים של ארצות הברית, שאל את היהודים, איך אנחנו שינינו את מה שכתוב? את ה... לא יודעים שאנחנו חיים על פי תורה שבעל פה, אנחנו לא חיים על פי תורה שבכתב. תורה שבכתב זה היסוד, שהיא למעשה השורש של התורה שבעל פה שבאה לפרש אותה. התורה שבעל פה היא אומרת לנו את הפירוש הנכון, אבל אני רוצה להראות גם מה שכתבו פה. א', הגמרא עצמה מסבירה שאי אפשר להגיד עין ככה אין כפשוטה, כי זה אף פעם לא יכול להיות בדיוק כמו שצריך. ואם אנחנו אומרים שצריך להיות בדיוק, אז אם למשל אדם אחד שהעין שלו היא אחת ולא שניים, אין לו יוציא לשני עין, אז אי אפשר, אם יוציא לו עין, אז למעשה מעבירים אותו, עושים אותו עיוור לגמרי, או אחד שזה עניין מרכזי בפרנסתו של הניזוק, ופה יוציא לו עין, זה לא יקרה כלום, יש לו עין אחרת. לכן אי אפשר להגיד את זה כך. גם כתוב ככה, כתוב, גירבו בנשים עיקר איש את רעהו באבן ובאגוף ולאם את נפל משכב. אם יקום יתהלך בהר חוץ על משלתו וניקה מכירה שבטו ייתן לרבו יופה. רואים מפורש שיש על דין תשלומים. ואם נגיד, שמה מדברים כי נצאו אנשים ינקו אישה הרע ויצאו אל הדעה, אם אסון יהיה נתת הנפש בנפש. כן, שם תחת שם, שמה מדובר. שקרה בתוך הבריבה שלהם, הם פגעו גם באדם זר שלא היה מרוב, ולכן צריך לשלם. אז זה לא הגיוני שצריך לשלם, ומי שקרה דבר כזה במקרה, עין תחת עין, ופה כתוב, כשרבו ממש באחד עם השני, שרק משלמים. זה לא ייתכן שהמכה ייענש, מי שעושה את זה בשוגג ייענש יותר, אלא כתוב ככה, חז"ל דורשים מלשון ונתת נפש תחת נפש, לא כתוב ועשית נפש תחת נפש, מה זה ונתת? אם זה עונש, היה צריך להגיד ועשית, נתינה זה לתת משהו. איך אפשר לתת? אלא לתת הכוונה לשלם את הפיצוי, וזה מה שצריך לעשות כאילו אז לכן אנחנו פירשנו את זה, מצד אחד הקדוש ברוך הוא מרחם על האדם, מצד שני הקדוש ברוך הוא אומר, זה לא רחמנות אם אנחנו נוותר. צריך להיות עין תחת עין, צריך להיות דין, צריך להיות משפט, צריך להיות צדק, צריך להיות נקמה, צריך להיות סדר בעולם. כדי שהרע לא ישתולל, חייב להיות עונש בעולם.
ולכן כשבגמרא במכות כתוב, כשדנים בן אדם, יש מציל הידע, צריך לחפש כל הזמן, אפילו להקל בעונשו של האדם, אפילו שאני חייב מיטה, לחפש עצות, להקל עליו, למצוא דרכים שהוא פטור מהעונש. אז אומר לי הרב עקיבא אמר שם, אם הייתי בבית דין לא היה אדם נהרג מעולם, אמרו לו, אף אתם מרבים שופכי דמים, כי אם אין עונש בעולם, אז מעלה ליבו של האדם לעשות רע. במקומות שיש עונש חמור, כמו בסינגפור, או במקומות כאלה שהאנשים שהעבריינים נענשים בחומרת יתר, שם אין כמעט פושעים, האדם פוחד. ולכן התורה אומרת לנו, נתת עין תחת עין, בכוונה שצריך באמת לחפש דרכים לעצור את הפשע על ידי אנשים מרתיעים. אבל מצד שני, הקדוש ברוך הוא גם אומר לנו בתורה שבעל פה, בדרך כלל הכוונה זה תשלום. נכון שיש פעמים, למשל, הגמרא אומרת בבא קמא, אחד קצץ יד של מישהו שהיה גנב קבוע, שלא עזר לו העונשים המקובלים, היה צריך להטיל עליו עונש חמור יותר. יש כבר בביאת בית דין לתת עונשים שמעבר להלכה, התורה מדברת על צדיקים, עונש כשהדור הוא שומר תורה ומצוות, הדור הוא נוהג כהלכה, אז יש עונשים של התורה. אבל במקום שהדור פרוץ, יש הלכה מיוחדת שבית דין מכים ועונשים ואפילו הורגים שלא מן הדין, אלא כדי להטיל אימה. לכן חשוב לנו שנתמודד עם השאלה הזאת, כשיורים פצרמים או גרדים על עם ישראל בדרום, צה"ל צריך להגיב בכל חומרת הדברים כדי למנוע את ההמשך של הירי. מצד שני, כשאנחנו דיברנו על 9 ילדים פלסטינאים שנהרגו, אלה שפרסמו שמחה לעד, זה לא הדרך של עם ישראל. הדרך של עם ישראל זה אמנם כשאויב נפגע, אז אנחנו, יש מה שראינו אצל מרדכי, שמרדכי דורך עליו. הוא מראה לאויב, אתה רוצה להפיל אותי, אתה תיפול. זה מה שחשוב. אנחנו גם כן, מה שקרה בתאילנד, שם בבנקוק, שהאיראנים שרצו לפגוע ביהודים שם, שהם נפגעו בעצמם, זה שמחה של רואים שהקדוש ברוך הוא דואג לעם ישראל, זה מותר לנו לשמוח, לראות שמפלת המן הייתה גם כן שם, אותם אנשים שרצו לפגוע ביהודים נפגעו בעצמם ממה? מהרימון שלהם בעצמם. למה? כמו שכתוב, בכל דור ודור עומדים עלינו לכלותינו והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, מידם, מעצמם. פה ראינו את זה בעליל, הרימון שהוא זרק על השוטר שם, שזה חוזר אליו וכן קרק את הרגליים, אותו מחבל איראני, ראינו את זה, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, מהרימון שלו בעצמו, בעיקר. אז זאת אומרת, נעשה סדר במחשבה שלנו. אנחנו מצטערים על כל סדר שבעולם, כך צריך להיות יהודים רחמנים ובני רחמנים, על כל סדר שבעולם עלינו להצטער. אף על פי שלפעמים צריך את העונש, את הנקמה, גדולה נקמה, אנחנו עושים את זה רק בגלל, לא בגלל התאוות הנקם שהוגע באדם, בגלל הרצון שיהיה סדר בעולם, אלא רק הסדר בעולם, רק כמו שיתרו אמר. כי בדבר אשר זדו, בגלל שהם עשו איזו נקמה, זה לעשות סדר ומשפט בעולם. אשמח צדיק כי חזר נקם, גם הלחץ בדם הרשע, הוטלין בעיר מאוד אכזרי, פוחץ כאילו את הרגליים שלו בדם של הרשעים הנרצחים, הנהרגים האלה. ויאמר, אך יש אלוקים שופטים בארץ, זה עיקר הנקודה. הנקודה היא שאנחנו רוצים סדר ומשפט, לא שיש לנו תאוות נקמה חלילה, יהודי אומר תמיד השם יקום דמו. משאירים את זה לקדוש ברוך הוא, וכמו שסיפרנו, אפילו בשואה היה קשה ליהודי יותר מלהרביץ לגרמנים שרצחו כל כך הרבה אנשים במחנות ההשמדה, מלבד מכות לא יכול לעשות את זה. היהודי יודע שהנקמה האמיתית זה נקמה אלוקית, נקמה בעולם הבא, שם זה בעיקר הנקמה, הנקמה בעולם הזה היא לא כלום. העונש האמיתי זה שם, אבל צריך גם פה בעולם הזה להרתיע, להעניש, כשאנחנו רואים שזה מרתיע, מעניש, אולי בגלל זה גם הפסיק בפיגועים של האיראנים, כשראו שלוש פיגועים שהם רוצו לעשות, לא צלחו בידם, מבינים שהקדוש ברוך הוא שומר על עמו, רואים יד השם ששומרת עלינו, אולי זה גמנה את ההמשך של הדברים, אני מקווה ככה שזה ילמד אותם את הלקח האמיתי שהקדוש ברוך הוא שומר עמו ישראל
אבל יש כאן שני צדדים. צד אחד, תמיד אנחנו משתדלים להתפלל גם על אויבינו שיחזרו בתשובה, בכל גם אויבינו. כמו שכתוב בגמרא, במסורת ברכות, תשיב לב עובדם עבודתך שעתידים להתבהר, לעתיד לבוא כתוב. יעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם, זו התפילה שלנו בראש השנה ביום תיקון שאנחנו מתפללים על תיקון העולם. כואב לנו שיש חסרון בעולם מצד אחד, מצד שני אנחנו צריכים לעשות כל מה שאפשר להטיל פחד ומורא לרשעים. לכן אלה ששמחו, ששמעו על מותם של ילדים פלסטינאים, טעו. שמעתי שהיו כאלה ששמחו, בדרך כלל לא ראינו שום צלת שמחה, מה שקורה אצל הערבים, כשחלילה קורה זה אסון אצלנו, איזה שמחה אצל האויב. אצלנו לא ראינו שום צלת שמחה, היו כאלה שהתבטאו בטוקבקים שלהם, היו כאלה שאמרו, כן ירבו. זו שפה שהיהודים בדרך כלל לא משתמשים בה. היהודים מתפללים שכולם יעזרו בתשובה, כולם יהיו צדיקים, כדי שכולנו ביחד נעבוד את הקדוש ברוך הוא. כל העולם כולו, כולל עם ישראל.